היי, אני שמחה מאוד שהצטרפתם אליי לוידאו השני בסדרה שתעזור לכם להבין איך להיות אותנטיים. הסדרה שתלמד אתכם להפוך להיות האדם שאתם יודעים עמוק בפנים, בתוככם, שאתם מסוגלים להיות. בסדרה הזו אחשוף בפניכם את הכלים הטובים ביותר שאספתי בדרך שלי. את כלי העבודה הפנימיים, רגשיים ורוחניים, שעזרו לי להפוך להיות מעוד אחת שקמה בבוקר ללא משמעות ומחכה שיגיע סוף השבוע, למישהי שחיה באושר ובהרמוניה מופלאה בין שני עולמות. העולם שלנו הרגיל ועולם נוסף שגם אתם תחושו בקרוב. לפני שנתחיל אני רוצה להדגיש דבר חשוב. בווידאו הזה אני עומדת לתת לכם גישה לתוכן שאני מעבירה רק לאנשים שאני מלווה באופן קבוע. אז תישארו ממוקדים כי זהו מסר עמוק. בואו נתחיל. כמו שהבנתם בווידאו הקודם, יש לנו מטרה איתה הגענו לעולם. השאיפה שלנו היא לגלות את המטרה הזו. יש לנו שתי אפשרויות לפצח את המטרה. האחת, להתחיל בחיפוש כמו איציק, לחפש ריגוש, קורסים, סדנאות, כסף, כל דבר. בקיצור, ללכת סחור סחור. והאפשרות השנייה היא להבין כאן ועכשיו שיש ציפוי, שכבה, שעוטפת אותנו. את הציפוי הזה עלינו לנקות. ולניקוי הזה יש טכניקות, ועל זה אני רוצה לדבר איתכם היום. החלק הבסיסי והראשוני בהבנת הציפוי היא להבין ממה הוא בנוי. הציפוי או השכבה שעוטפת אותנו נוצרה ברגע שנולדנו. היא מורכבת מהמון חלקים כמו רגש שלילי, חיובי, פחד, חרדה, טראומה וחוויות שונות שעברנו. אני רוצה להדגיש את שני מרכיבי היסוד בציפוי שלנו. המרכיב הבסיסי, השורשי, הקרוב ביותר לנשמה שלנו, בעצם העטיפה הראשונה שעטפה את האיציק שבתוכנו היא הפחד. נולדנו נקיים ואז התעטפנו בפחד. ומעל הפחד מגיעה שכבה נוספת מאוד משמעותית בחיים שלנו, הכעס. פחד וכעס. בואו נדבר רגע על הפחד. הפחד בעצם מתחיל מהיותנו ילדים, כשנחשפנו לסמכות. הרי שנייה קודם היינו נקיים, שלווים, נאמנים לעצמנו ואותנטיים. הייתה לנו מטרה ברורה מאוד, וברגע שגילינו מולנו סמכות, הפחד התחיל לעטוף אותנו. הפחד הזה בעצם מתחיל מהסמכות של ההורים, המשפחה, הגננת, המורים, הספרים שקראנו, הצבא, וכמובן הבוסים. תמיד שיש מישהו סמכותי מעלינו, יש גם פחד. כל המצבים הסמכותיים האלו שאנו אוספים בדרך, בעצם חורטים לנו במוח את הצורך בפחד, את הצורך לציית לאחרים. כשאנחנו פוחדים, אנו מתחילים להשקיט את הקול הפנימי, את מה שהיה כתוב בתסריט של התיאטרון, וככה אנחנו בעצם מתחילים להתעטף בשכבות, בחסימות. וכשהמוח עטוף בפחדים האלו, הוא לא יכול להתרענן. קשה לו לחשוב חשיבה פשוטה. מכאן אנחנו בעצם מתחילים רק לדאוג. לאט לאט בגלל המקום הזה, בגלל הסמכות בגיל צעיר, אנחנו מתחילים להתמכר לפחד ולסבל. אנחנו מעדיפים לסבול כי זה מוכר לנו יותר. אנחנו יודעים איך הפחד מתנהל. כך שלמרות הסבל, אנחנו מרגישים טוב כי פחד זה דבר יומיומי ומוכר. ומה אתם אומרים? מה יקרה אם נעז לגעת בפחד? לחקור אותו, להתקל בו, אולי אפילו להתחיל איתו. כשאנחנו נעז לעבור דרך הפחד שלנו, נגיע בעצם לצד השני של המנהרה. אנחנו נראה את האור, נזהה מה אמיתי. ואז כשנביט לאחור, נבין שמה שממנו חששנו לא היה כל כך נורא כמו שחשבנו שיהיה. במידה ולא נפעל ולא נעשה דבר, הלב שלנו ימשיך להתעקש לקרוא לנו, לנדנד לנו עד שנתייחס אליו. מתישהו נצטרך להביט ללב שלנו בעיניים. הפחד שלנו נובע כמובן מחוסר ביטחון, הרי אנחנו לא יודעים מי אנחנו, מה העוצמה שלנו. אין לנו מושג מה כתוב בתסריט שלנו. מה שמפריד בינינו לבין הבנת התסריט, אלו הרי הפחדים. והמרכיב השני של הציפוי הוא הכעס. הכעס הוא כמו האח הקטן של הפחד. הוא מושפע ממנו, מעתיק ממנו את הדרך. כולנו יודעים מהו כעס, וגם אנחנו ברוך השם יודעים לזהות את הכעס. מה שיותר קשה לזהות או להודות,
שהשכבה הזו של הכעס בעצם עוטפת את הפחד. כלומר, כשאנחנו כועסים על מישהו, זה קורה בגלל שאנחנו פוחדים ממשהו. הכעס נמצא, אבל הוא פחות עמוק מהפחד. הוא לא כמו הפחד שממש מרעיד אותנו וממש נוגע לנו בנשמה, אלא הוא יותר חופשי. בכעס אפשר לצעוק, לקלל, להתעצבן, להתמרמר. כשאנשים שומעים כעס, משהו אצלם יותר משוחרר. אבל חשוב להיות מודעים לכך שכל פעם שמופיע כעס, מתחתיו מתבשל פחד. תחשבו שזה ממש, כל פעם שיש כעס אתם צריכים להרים את המכסה של הסיר ולבדוק איזה פחד מתבשל שם הפעם. את הפחד הזה צריך לזהות ובו צריך לטפל. מתחת כל כעס, שנאה, מרמור, יושב פחד. צריך לזהות אותו ואז להבין שאין לנו מה לכעוס. הרי הבעיה נובעת מפחד. כשאנחנו מבינים את זה, יש לנו נטייה לעבור מכעס ומהתנגדות לחמלה, או אפילו להבנה כלפי עצמנו. יש משהו יותר שקט בהבנה שלנו, כשאנחנו מרגישים שהדברים נובעים מפחד ולא מכעס על עצמנו או על מישהו אחר. אז תזכרו, מתחת כל רגש נמצא פחד. כשאנחנו נבין את הפחד, נוכל לנקות אותו. כשאנחנו ננקה את הפחד, נוכל לחיות חיים מאוזנים וטובים. ואיך זה יתבטא בחיים שלנו? פתאום יהיה לנו ברור לאן אנחנו הולכים, איזה החלטות לקחת, איך להתמקד במטרות, עם מי אנחנו רוצים לצאת, ומה המשמעות שלנו בכלל. במצב כזה, כשאנחנו נפגוש אנשים בחיים שלנו, מיד נרגיש אם טוב לנו להיות איתם או אם לא. אם האדם שפגשנו נכון לנו או לא. יהיה לכם חוש אישי מפותח, כי תהיו קרובים לנשמה שלכם. התחושה שתעטוף אתכם תהיה נקייה. היא לא תהיה מורכבת מתוכן שלילי. כך יהיה אפשר להתקדם בכל שלב. אני רוצה לתת לכם דוגמה קטנה של מישהו שעובר כבר תהליך כזה. חשבו למשל על אותו אדם שמחפש למשל שותף עסקי, לעשות איתו עסקים. אם השכבה של אותו אדם שמחפש עבה, הוא לא ירגיש דבר ויעשה המון טעויות. אך אם הוא ניקה את עצמו והשכבה שלו דקה, יוכל להרגיש מי מהאנשים מתאים לו לשותפות העסק. הוא ירגיש את זה בכימיה עם אותו אדם, הוא יחלום על פתרון הבעיה בלילה, הוא יכיר פתאום אנשים שיכולים לסייע לו, לתת לו רעיונות חדשים. כשאנחנו נקיים, החיים הולכים לקראתנו, ופתאום, בלי שנבין כמה הכל מתוכנן ומדויק, אנחנו נמשוך לחיים שלנו הצלחה. אז מה היה לנו עד עכשיו? בווידאו הקודם הבנתם שיש תסריט. לא סתם הגעתם עד הלום. לא סתם אתם מרגישים לפעמים שאתם חיים במבוך, בכלא. אבל עכשיו אתם כבר יודעים שמאחורי הכלא שעשוי מפחדים ואמונות, ישנו מקום פנימי טהור מאוד, והוא מחכה ומצפה שתבינו אותו, שתגיעו אליו. הנשמה שלנו מחכה שניקח כבר החלטה ונלך לקראתה. בהמשך הסדרה אני אסביר לכם על טכניקה ממש יעילה שתעזור לכם לשחרר כל פחד, כעס או כל רגש שלילי שעוטף אתכם. ועד אז חברים, אני ממליצה לכם לבחון את הפחד. ואיך? הכנתי לכם חוברת עבודה מיוחדת ופשוטה לזיהוי פחדים. בעזרתה תוכלו בכל סערת רגשות, כעס, עצבות ועוד רגשות שליליים, לזהות מהו הפחד המסתתר מתחת לרגש הזה. זו עבודה פנימית מאוד עמוקה ומשחררת. דף העבודה מחכה לכם כאן מתחת לסרטון. לאחר התרגיל תוכלו להגיב לי מתחת לוידאו ואני אשמח לענות לכל אחד ואחת מכם. וואו, יש הרבה עבודה עד שאני אצליח לגעת באושר הזה, אה? איציק, הכל עניין של רצון. אם אתה רוצה לקחת החלטה ולשנות את המסלול הקבוע של חייך, יש לך כאן כלי עבודה נפלאים. וחוץ מזה, בווידאו הבא אתה עומד לגעת במקום הטהור ביותר שקיים בתוכך, וכל זה בעזרת טכניקה עוצמתית במיוחד. הוא בהחלט צודק. בווידאו הבא אני עומדת לחשוף בפניכם דרך ייחודית שתעזור לכם להבין איך התחושה שם למעלה כשאנחנו נקיים. אני אלמד אתכם טכניקה מיוחדת שתעזור לכם להתרענן בכל פעם ותעזור לתהליך שלכם לקרות מהר יותר. כך תצעדו יותר מהר להצלחה שלכם. אני רוצה לומר לכם ברצינות חברים שגם הצפייה שלכם בווידאו הזה היא חלק מהתסריט שלכם.
אם הקשבתם לוידאו הזה, תנו למסר לחלחל, ואפילו צפו בוידאו עוד מספר פעמים. חישבו על הדברים השבוע שאתם מתנהלים ביום יום, בעצבות, בשמחה, בכעס, בצער. חישבו מאיפה הכל נובע ותנו לתהליך של הסדרה הזו לעורר אתכם ולהיפתח לתסריט. זכרו, ברגע שאנחנו ערים להבנה אמיתית, פנימית, הפחד מתמוסס. בינתיים, עד הוידאו הבא, אני מחכה כאן למטה לתחושות שלכם מהוידאו ומהתרגיל, ואנחנו נתראה בעוד כמה ימים בוידאו השלישי של הסדרה. ביי!